כל התקדמות כאן מלווה במסוקי אפאצ'י מלמעלה, מסביב הטנקים של 401, מלפנים הכלבנים של יחידת אוקט. בעצם אני שולח את הכלב, ובמידה ובאמת יש שם מחבל, כנראה שהוא רב הכלב, בעצם הכלב ייתן לנו אינדיקציה שבעצם יש לנו מחבל, וככה ניכנס בצורה כן מאובטחת, ושבכלל לא ניכנס ובעצם נפיל את הבית הזה. אפילו עופר הסמח"ט לא זוכר אף פעם הפעלת אש כל כך אגרסיבית, כל כך חזקה. בתים הנטושים שגבעת התפצה כבר אפשר לראות, כאן הייתה גר המשפחה, צעצועים של ילדים, עריסת תינוק, בגדים בכביסה, טלוויזיה. כולם ברחו, אבל הנה משפחה אחת שלא ברחה. עכשיו הם עצורים בבית שלהם עצמם, מחכים שגבעת ילכו, שיעברו לבית אחר. בלילה השני, יכולים להבין להם, מה קורה? את הדרניות, את המשפונים, זה לא היה ככה. זה היה התורה שלה הרבה, זה היה של החמור שגורות. זה היה להם לפחות את החיים הקשים הזה.